בוודאי. קפיצה למשהו אחר. מה אומרים לכם השמות קומודור 64, או אתרי, או אמיגה? כן, מי שגדל כאן בשנות ה-70 וה-80, אלה היו המחשבים. זה מה שהיה. כתבנו אביב פרנקל ביקר השבוע במוזיאון הישראלי הראשון לתולדות המחשב בחיפה. אני בשוק שזה עובד. ברוכים הבאים אל העבר. תשמע, אני עכשיו מדמיין את אמא שלי קוראת לי לארוחת ערב תוך כדי, וזה אבל לא היה לי באמצע המתח. בדיוק. שיא הטכנולוגיה, כפי שהיא נראתה, לפני יותר מ-30 שנה. Enter the computer age at the speed of light. זה לדעתי הצופים שלנו, הצעירים אין להם מושג מה זה, זה פלופי דיסק, נכון? 5.25 אינץ' משנות ה-80. המוצגים ההיסטוריים האלה נמצאים עכשיו במוזיאון לתולדות המחשב האישי. זה הלפטופ הראשון בעולם? לפטופ ששקל 13.5 קילו. קל. שגאון פרטי של יריב ענבר, מנהל בית הספר מדיאטק הייטק בחיפה, ואספן כפייתי של מכונות משחק ומחשבים אישיים, כמו אתרי, אמיגה, וכמובן המחשב הפופולרי ביותר בישראל של ה-80s, קומודור 64. יש פה קלטות. המשחקים היו על קלטות. קסטות. פשוט היינו מחכים, לוחצים על פליי, מחכים את 10 דקות, ואז היו קוראים לוד אירור. אחורה, עוד 10 דקות, והמשחק היה עולה. באוסף של ענבר יש עשרות מחשבים מאפל 2 ודגמי מקינטוש ישנים ועד הגיימבוי של נינטנדו. את כולם הוא מצא במחסנים ובוידמים, ניקה ושיפץ בעצמו. זה ממש חלוד, אה? זה ממש הם מגיעים במצב זוועה. צריך ללמוד על כל אחד איך לפרק, איך דבר. זה חוזר להיות במצב טוב. ענבר ניסה לתרום את האוסף לגופים גדולים כמו הטכניון או מכון ויצמן, אבל אחרי שנתקל בסירובים, החליט לפתוח את המוזיאון בעצמו. אנחנו ננסה לכתוב פה איזה קוד ממש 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 קצר. המוסד פתוח לביקורים בחינם, אבל יריב בעיקר מחכה לתרומות נוספות של ציוד עתיק. אני חושב שהייתי רוצה למצוא באיזה בוידם. עכשיו אתה שאלת אותי שאלה קשה, אבל אני מחפש את הקומודור פט. הגרפיקה המיושנת, המקשים הרועשים ואושר הצבעים, יש לו צבע כתום, כן, וכל הגוונים. המוצרים שנראו כמו שיא הטכנולוגיה בעבר הם היום אנטיקות שמציפות רבים מאיתנו בגעגועים. תקשיב, זה רגע של נוסטלגיה היסטרית בשבילי. זה ה-ZX ספקטרום של סינקלר, זה המחשב הראשון שאני ראיתי בחיים שלי. אם זה המצב, רק דמיינו איך ייראו הגאדג'טים והמחשבים של היום בעוד 30 שנה. שתדע לך, אם היה פה עכשיו אייפד 3 או המשחק הזה, הייתי נשאר על זה. אני משוכנע. גם אני הייתי נשאר על זה. כן, אייפד 3 בעוד 30 שנה.